בלי תקשורת, המון הצלחה במשרד החדש, במאוויים, בקמיות, בתשוקות, בחלומות של כולנו, בבאר שבע ובנגב. שימו אותנו על המפה. בהצלחה. לצבי ולכל הצוות, בהרבה ערכה, בהרבה אהבה, בטוח שתמשיכו לגדול ולפרוץ. כמו שאמרתי, המשרד הזה קטן, נתחיל בקומה ונסיים בבניין שלם. תעשו את העבודה כמו שאתם יודעים. בהזדמנות הזאת אנחנו מודים לכם על כל מה שאתם עושים מאז שאתם מלווים אותנו. בהצלחה רבה. צביקה וכל אנשי הצוות של המשרד, אנחנו מאחלים לכם המשך פורה והצלחה. אתם עושים עבודה נהדרת בשני מישורים, קודם כל מקצועית, אבל גם אני חושבת שאתם עושים הרבה הרבה ציונות בנגב. יחד אני בטוחה שכמו שברכו אותך כאן, אתה תגיע לגדולות, צביקה. להתראות. צביקה, חבר וידיד שמלווה אותי כבר הרבה מאוד שנים, אני רוצה לאחל לך הרבה מאוד בהצלחה, כמי שמסייע בהתנדבות גם לתיאטרון וגם לבית ספר למשחק. אני מאחל לך הצלחה רבה. אני בטוח שביכולות שלך ובשורשיות שלך המשרד שלך ימריא לגבהים באמת גבוהים, ושיהיה לך המון בהצלחה ממני. צביקה, אנחנו מכירים עשרות שנים, שנינו גדלנו בבאר שבע, שנינו למדנו בישיבת בני עקיבא, הלכנו הרבה שנים יד ביד, רוב השנים אתה כעיתונאי ואני כמנהל, שלפעמים גרם לך גם ללא מעט צרות, אבל במשך כל השנים סיכרת, היית הוגן, אתה חבר אמיתי. אני חושב שהנגב בבאר שבע התברכנו באמת בעיתונאי שכבר אין רבים כמוהו. אני רוצה לברך אותך בהרבה הצלחה לרגע פתיחת המשרדים, וכמו שנאמר כאן, זו רק ההתחלה לקומה ואחר כך לבניין. הרבה ברכות ושיהיה במזל טוב. תודה רבה. שלום לכל המכובדים שנמצאים כאן, מנה כל כך הרבה אנשים, אני בטח לא רוצה לטעות. אני שמעתי שיעקב טרנר נמצא כאן, אז אני אקדם בברכה את טרנר. אנחנו נמצאים בקשר והסכמנו שאנחנו גם עושים סיור בעוד כשבועיים ברחבי העיר. אני מכבד את כבוד הרב יורם כהן, הרב הגאון שליטה, שהוא חבר והוא שותף בהרבה מאוד מיזמים ופרויקטים. אני רואה את השר לשעבר שמולי קויטל שנמצא כאן, הוא חלק מאיתנו, כל המכובדים, חברי מועצת העיר שנמצאים כאן, נשיאים, יושבי ראש, ארגונים, והכי חשוב, החתן זה צביקה אלוש. תראו, צביקה חצה את הקווים. הוא היה פעם עיתונאי בכיר, ראש דסק ידיעות אחרונות כאן בדרום. ואתם יודעים, מטבע הדברים, אני זוכר את צביקה כעיתונאי, מנסה כל הזמן להכניס אייטמים, דליה, הסברה, תדמית, מיתוג, אייטמים חיוביים. אני זוכר שאחת השיחות שלנו בתפקידי הקודם, שצביקה ביקש גם ממני וגם מטרנר, לדבר עם האורחים למעלה, שלא רק מה ששלילי כאן, כאן זה לא רק בבאר שבע, בדרום או בצפון, בנגב או בגליל, לא רק מה ששלילי יקבל ביטוי, לא רק מה ששלילי יקבל חשיפה. ואני שמח שבשנים האחרונות אנחנו משתדלים כולנו ביחד, ופה נמצאת ההנהגה של העיר, ראשי היישובים, ראיתי פה גם את אנדרי ידידי, ראשי יישובים וראשי ארגונים, ואנשים שהם מעצבי דעת הקהל שעושים את הכל לשנות את הדימוי, לנפץ את הסטיגמה. ואנחנו השתדלנו כולנו ביחד, ומשתדלים עדיין, לנפץ את הסטיגמה שבנגב ובגליל, מה שנהוג לקרוא בפריפריה, יש דברים שהם פחות טובים, יש דברים שהם פחות מזמינים. אני חושב שקורה דבר מדהים. קורה דבר מדהים בזכות האנשים. האנשים שאוהבים את האזור הזה, האנשים שמקדמים תוכניות, פרויקטים, מיזמים,
אם זה מיזמים פרטיים, כלכליים, אם זה מיזמים ציבוריים. אם יש משהו שעובר כחוט השני כאן אצל כולם, זה אהבה לנגב, זו אהבה לבאר שבע. זה שכולנו מגויסים, מאמינים וחושבים שהאזור הזה הוא גולת הכותרת, הוא העתיד של מדינת ישראל. הוא עתיד מבחינת עתודות הקרקע, הוא עתיד מבחינת המשאב האנושי, ואנחנו מאמינים גדולים שככל שאנחנו נוביל ולא יובילו בשבילנו, ככל שאנחנו ניזום עוד פרויקט, עוד עוגן, עוד נדבך, האזור הזה יהפוך להיות מזמין, האזור הזה יהפוך להיות אטרקטיבי וימשוך עוד הרבה מאוד צעירים. ושואלים אותי כל הזמן, למה אתה מדבר כל הזמן על צעירים? כי עיר בלי צעירים היא עיר בלי עתיד. וכל המיזמים שאנחנו עושים, וכבר יוצאים לדרך או שגזרנו את הסרטים, אם זה פארק הייטק שלנו עכשיו, שחברת גב ים החלה לבנות אותו, לא בעתיד, החלה כבר לבנות אותו, את 20,000 מטרים רבועים הראשונים, זה להשאיר את אותם אנשים צעירים, משכילים, איכותיים, שישארו כאן. מי שמכיר את צביקה יודע עד כמה הוא לוקח ללב, עד כמה הוא טוטלי באר שבע והנגב. עד כמה אנשים שנמצאים פה עושים את הכל על מנת שהתדמית שלנו תהיה יותר טובה. זה להכניס עוד אייטם בעיתון כזה או אחר, בכלי תקשורת ארצי, שישים אותנו על המפה בהקשרים חיובים, כי מגיע לנו, לא כי עושים לנו טובה, כי מתרחש פה משהו עצום, מתרחש פה משהו גדול. אני אומר את זה כמעט בכל הזדמנות, אני לא יודע עד כמה הקהל שומע, לפעמים הוא שומע פעם שנייה או פעם שלישית ומחילה מכבודכם. יש היום רק בבאר שבע, ואני בטוח שחבריי ראשי היישובים הסמוכים גם כן עושים עבודה נפלאה, רק בבאר שבע יש היום השקעות בהיקפים של 2.5 מיליארד שקלים, היום בבאר שבע, בבנייה, בביצוע. הדברים האלה חייבים לקבל ביטוי. בסוף זה המקום שאנחנו חיים בו, בסוף זה הנכסים של האנשים, בסוף זה למשוך לכאן עוד משקיעים ויזמים. זה העתיד של כולנו, ואם יורשה לי, זה העתיד של מדינת ישראל. באר שבע חזקה, נגב חזק, זה שטח אסטרטגי למדינת ישראל. אז אתה צביקה, יחד עם כל האנשים הטובים שגייסת, וגייסת צוות נמרץ, מאוד מאוד אקטיבי, אנשים שהם אנשי מקצוע, שהאש בוערת בהם, אש השליחות בוערת בהם, תמשיכו לעשות עבודה טובה, שהמשרד שלכם יסגשג, ושתקבלו עוד ועוד ועוד עבודות, תפריחו יחד כולנו את הנגב, וכולנו נתברך במקום היפה הזה. ברכה והצלחה. תודה רבה לרוברט דניאלוביץ'. כולנו שמחים להיות פה היום. אני צביקה מכיר כמעט 50 שנה. כשהוא היה ילד בשכונה, שנינו גדלנו יחד במרחק לא גדול. אביו היה הרב שלנו, זיכרונו לברכה, בשכונה. וההיכרות, כמו שאמר רוביק, היא רבת שנים. בתפקידו ככתב ידיעות אחרונות, כתב מרכזי, בנושא הזה של תקשורת אי אפשר לזייף. את הדברים רואים ושומעים. אני יכול להגיד לכם דבר אחד. כשאני נפגש בתל אביב עם כל מיני בעלי עמדות כאלה ואחרים, כולם שואלים אותי, מי עושה לכם את הדוברות ואת היחסי ציבור? אז אני מתחיל איתם, אני אומר לה, משרד גדול בתל אביב. אומרים לי, כן, רואים, זו עבודה רצינית. כמה אתה משלם? אז אני אומר להם, הרבה מאוד כסף. כך אני מספר להם את האמת, שזה משרד צעיר יחסית, של איש מקצוע באר שבעי, שלקח על עצמו לבצע שינוי בחיים, ואני אומר, הוא עשה את זה באומץ, לא כולם מצליחים, לא כולם יש להם את האומץ לעשות את זה, ואנחנו גאים. אין לי מה להוסיף על כל מה שנאמר כאן. ראש העיר אמר מעל ומעבר. אנדרי אוזה אמר בכלל, הוא סיפר את כל מה שכתבתי, אני כבר לא הוצאתי את הדף. אז אני רוצה רק לגעת דבר אחד. לשכת המסחר עושה קאוצ'ים, מלמדת קורסים, לומדים פרקי אבות, מספרים הכל. אבל דבר אחד לא הצלחנו לדעת. איך מופיעים בסקופים בעיתונות? איך מגיעים ליחצנות מיוחדת? איך ממדגים אדם? איך ממדגים חברה? איך עושים את זה? צבי תקשורת עשה את זה בקלי קלות. אני התחלתי, הרגשתי את זה, אני מודה לו, אני מברך, אני מוסיף לברכה את הנושא שנקרא לא קומת משרדים אלא בניין משרדים. שיהיה לך ברכה, הצלחה, תודה לכולם בשם לשכת המסחר. אני מזמין את כולם ותודה שוב ותודה רבה לכולם. תודה רבה.
תודה רבה לי. צביקה אלוש, שברוך השם, ידיו רב לא בעשייה, וצביקה ברוך השם, שהתחנך וגדל על יסודות התורה וההלכה. והעבר של צביקה, ברוך השם, הוא עבר ישיבתי. ואין מה לעשות, התורה גם מחכימה, התורה גם משמחת, וברוך השם, אנחנו רואים איך צביקה ברוך השם הולך וגדל, אבל הדבר החשוב ביותר זה הצניעות הגדולה שיש לצביקה. לא רק העשייה הברוכה שלו, אלא הוא מדבר בגובה העיניים כולם. וזאת באמת ברכה שלא הרבה זכו להתברך באותה ברכה כזאת גדולה. לכן אנחנו רוצים לברך אותו. למרות שהוא יכל להגיע, אני בטוח, לתפקידים גדולים ובכירים במרכז ובצפון, אבל כבר רבותינו אמרו, הרוצה להחכים ידרים. וברוך השם, הוא ידרים ונמצא כאן בדרום ועושה חיל. לברך אותו בעזרת השם, שיהיה לו עשייה ברוכה. ולהתעסק עם תקשורת, אם יודעים, זה הדבר הכי קשה. במיוחד עכשיו, ברוך השם, הכניסו גם את הלכות לשון הרע לתוך החוקים של מדינת ישראל, ועל כך אנחנו מברכים. ואני בטוח שהחפץ חיים שכתב ספר הלכות לשון הרע, שמח. אז להיות איש תקשורת ולשמור על לשון נקייה וצחה, בוודאי שהדברים מאוד קשים. אבל צביקה, בכישרון המיוחד שלו, יכול גם להעביר תקשורת, גם לשמור על הלכות לשון הרע, וגם להעביר את המסר בצורה הטובה. יהי רצון בעזרת השם, חפץ השם בידו יצלח. להמשיך ולעשות חי בתקשורת הנקייה והצרופה הזאת, ובעזרת השם כבר יכלו לו קומת משרדים, בניין משרדים, בעזרת השם, כמו שכתוב על יצחק, אולי שכונה שלמה, אולי פארק הייטק שלם, במקום הייטק יהיה פארק תקשורת בעזרת השם. אני בטוח שלא ירחק היום, הוא יפתח גם בית ספר לתקשורת, אני בטוח בעזרת השם. זאת הצעה שאני נותן לו, אבל על פי ההלכה כמובן צביקה. כן, בעזרת השם. אז יהי רצון, שיתקיים פה הכתוב, מה שקראנו את יצחק אבינו עליו השלום בפרשה. וילך האיש הלוך וגדל עד אשר גדל מאוד. בעזרת השם, שימשיך לגדול, להצליח מתור בריאות, נחת ושמחה. אמן ואמן. במשך עשרות שנים, כשיצאתי בשליחות העיתון לסקר את הנעשה בנגב, האמת היא שלא הבאתי את התמונה המלאה אל הקוראים. האורחים יושבי מדינת תל אביב ביקשו בדרך כלל לקבל חומרים קשים מהנגב. תמונות של מקרי ריק במשפחה ענייה, של תמונת דרכים, של מקרי רצח ופשע, של מאבקים של עובדים מפוטרים ומה לא. אבל בדרך אל אותה תמונה או פרשיית רצח, ראינו כולנו, הכתבים והצלמים, את הנגב, גם את הנגב האחר, היפה, הירוק בחורף והצהב בקיץ, את מוקדי הפעילות המרהיבים שצצים בתוכו מפעם לפעם, יישוב חדש וחלוצי בקדש ברנע, היכל תרבות מרהיב בבירת הנגב, פארק תעשייה חדש ומלהיב, להקת מחול, תיאטרון תוסס, כל אלה לא עניינו בדרך כלל, את האורחים שם בנלווה הגדולה. אודי, חוץ ממך. יש פה את אודי רבינוביץ' שהיה רכז כתבים ועורך בישראל היום, והוא היה קצת מנש, אבל יש לו סיבה טובה, כי יש לו את זה במשפחה אצל הדבר. הם רק רצו את מה שלדעתם מוכר עיתון, את הדם. ואז בנסיעות הארוכות ההן ברחבי הנגב, ידעתי שאני חייב לעשות משהו ממשי כדי לחשוף את הצד המואר של האזור הזה. ידעתי, וכולנו יודעים, שהנגב מלא באיים רבים של מצוינות, וצריך רק לדעת איך לחבר ביניהם, איך לשווק אותם נכון, איך להוציא אותם לאור. ולשנות את תדמיתו של הנגב, ובהמשך גם את דימויו בעיני אנשיו. זה התחיל באלבום נגב שלי, שנעשה מתוך אהבה עצומה לנגב ואנשיו. זה המשיך באלבום 60 שנות תעשייה, שהצדיע לתעשיינים בנגב, והיו עוד כמה פרויקטים בדרך. השלב הבא היה אך טבעי, לפתוח משרד שיטפל אישית באותם איים של מצוינות, ויביא את דברם לתושבים בנגב, לתושבי המדינה, ואם ממש צריך, גם לעולם הגדול כולו. זה מה שאנחנו עושים כאן בצבי תקשורת, מאפשרים לכל מי שיכול, ראוי ומעוניין, להביא את דברו לציבור הרחב באמצעות כלי התקשורת, עיתונים, רדיו, טלוויזיה, רשתות חברתיות, באופן מדוד, נבון, מקצועי, ידיעה, כתבה, מאמר. אין זו מלאכה קלה. האורחים במרכז נשארו אותם אורחים, ציניים ומרוכזים בעצמם, ואנחנו לא מבטרים. ידיעה ועוד ידיעה, טלפון ועוד אחד. לנדנד אבל לא להרגיז, לבקש אבל לא להתבזות, להציע לאורחים רק חומרים טובים, רק נתונים אמינים. בסופו של דבר, זה המתכון להצלחת העסק, איש הציבור או החברה.
כך נבנה דימוי של חברה או של דמות ציבורית, נחיל בלתי פוסק של ידיעות טובות ואיכותיות ואמיתיות שיוצרות פסיפס שלם ומלא, שבונות מותג מנצח. נכון, זה קשה, אבל כמו שלמדנו, חבריי רוכבי האופניים, מהרכיבה על אופניים, אם קשה לך, סימן שאתה בעלייה. וזה הזמן להודות לכל מי שתרחו וסייעו למשרד הזה לקום ולעמוד על רגליו. ראשית לכל, תודה ללקוחות היקרים שלנו שנתנו ונותנים בנו את אמונם המלא, ומפקידים את היקר להם מכל, את שמם ואת המוניטין שלהם בידינו. העבודה עם הלקוחות היא כל כך אינטנסיבית וכיפית, שזו תחושה של משפחה אחת גדולה. משפחה שבה אח אחד, אלי להב, הוא התנצל שלא יכל להגיע, בונה לבאר שבע קניון ענק שיפתח בשנה הבאה וישנה את חוקי המסחר של הנגב כולו. ואחות אחרת, קוראים לה אתי מוצאטו, רושמת פטנטים בכל העולם ושומרת על הקניין הרוחני של המדינה. ואח אחר בשם אנדרי אוזן, שבתוך כמה שנים יהפוך את רמת חובב המפחידה והמאיימת לשעבר לפארק ירוק ומזמין. וראש עיר באופקים, צביקה גרינגולד, גיבור ישראל, מנסה להפוך עיירת פיתוח קשת יום לתקווה החדשה של הנגב המערבי. ובכללה אקדמית אחת שבראשה עוד גיבור אחד, גיבור ישראל אחד, פרופסור יהודה חדד, שמנפקת לנו אלפי מהנדסים איכותיים בשנה בבאר שבע ובאשדוד. ומועצה אזורית מאוד איכותית בראשותה של סיגל מורן, שמלמדת אותנו מנהיגות מסוג חדש, איכותי ומרחיק ראות. וקרן מיוחדת של קבוצת ה-IDB בבעלותו של נוחי דנקנר ובעלותו של רמי מרדור, שעוזרת לאופקים ועוטף עזה לעבור בשלום רגעים של משבר. ואח אחר שמשתעל עכשיו, יוסי דלויה, שבונה תחנות כוח ומתקני התפלה במחרי הנגב. וגברת ירוקה נודניקית אחת, בילה גבעון, איפה היא? שדואגת שהבנייה הזאת תעשה על פי כל הכללים הסביבתיים. ואח אחר במשפחה, רונן פלד, שעושה שהכבישים שניסה עליהם יהיו שקטים ובטוחים יותר, ואתם יכולים לנסות את אחד הכבישים שיש ביציאה מבאר שבע באזור אורן. וזה שממשיך את מפעל חייו של אביו מבוני באר שבע הראשונים, רואי רול ונפלא, שקוראים לו יעקב צפריר, שדואג מכל הלב שלקשישי באר שבע והנגב יהיה בית חם לשנים האחרונות של חייהם. ולשני אחים לבית כהן, שבונים לנו עוד מרכז מסחרי עם פארק שעשועים לכל המשפחה, סיטי פארק, בדרך לעיר הבאדים. ואח בכיר אחר, שכשמו כן הוא, בן סיניו, שבלי האנשים שלו שחיים וקונים בנגב, יחד עם כל עובדי המפעלים האחרים, שום דבר לא היה זז פה. ועוד אח רגיש אחד, בוריס חלפון, בצוות עובדיו הנפלא, שעושים ימים כלילות למען המפגר ולמען המוגבל בחברה, כדי שיהנו מאיכות חיים סבירה. בבית קפה אחד מקסים, רינגלבלום, עם יוסי סוזנה ועם חנוך ברקת, שבו אפשר בסוף היום לשבת על כוס קפה ועוגה טובה ולנוח מהריצה היומיומית אחרי הסיפור הטוב הבא. שוב אני רוצה להודות לצוות העובדים המסור ולחבורת הידידים, היועצים ובני המשפחה שמלווים אותי לכל אורך הדרך, כל אחד על פי דרכו וייחודו, ומעל לכולם לעוגן האישי שלי בסוף כל יום של חתירה במים סוערים, לאשתי, חברתי, אהובה, חגית, שלעצותיה ערך רב וכניחתה שווה זהב. תודה לסגי אפשטיין הנכבד וחברי הצוות שלו הילד ודרור על ההפקה האיכותית, לחביב, דיאגו, אמיל, דני טופ ומאיר אבן חיים על ההנצחה בצילומים, לגילי ליפשיץ על הסיוע והטיקטוק, ולכולכם שוב תודה רבה וברוכים הבאים. ופה ירשה לי המנחה להגיד שהרבה מכל מה שאנחנו עוברים ואנחנו עושים, אני נהנה מהצטוע הטובה והנבונה של ידידי אהוב ליבי וחברי היקר ומורי ורבי הרב יעקב ישראל איפרגן, שאני מזמין אותו א' לברך וב' לקבוע מזוזה יחד עם כבוד הרבי יעקב. כולם יודעים שצביקה ברגשותיו ובעשיותיו די נדיב לב ודי אהוב ודי אוהב. כשרואים שיחה של צביקה עם מישהו מסוים, אתה יוצא ואתה מתבונן באותו אדם שיצא מצביקה, אז אתה בעצם מבין מה בעצם עשה צביקה. שיחה קטנה, שיחה קצרה, שיחה של דקה, דקותיים, בעצם עשתה את כל העבודה. אבל בכל אופן צריך להתחיל בדבר תורה קצר לפני המזוזה. כתוב, תורה אומרת בפרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע ואל חרנה. אנחנו נמצאים, צריך לכתוב, וישב יעקב מבאר שבע ואל חרנה. ואל חרנה, שער כאן. באר שבע, כמו שאמר, ראש העיר היא באמת, אבל המילה באר שבע, יש בה כמה קונוטציות. נגיד שתיים. באר, זה משלון באר, בארות, כל הבארות, חפו וימי וכו', ובאר זה התורה.
וכתוב למעשה, יזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. והידוע הוא שבנגב, ברוך השם, יש גדולים, שירים, חברים, מתוקים, דבש. אבל בכל אופן, איזשהו, אנחנו שומעים שבנגב יש יותר עניים ויותר מסכנים ויותר נזקקים. ככה אני שומע וככה גם רואים בפועל, ואולי מקומות אחרים גם כולי בצפון. אבל בכל אופן, בנגב הוא ידוע, כך למעשה, כמו שאמר לצביקה, בתקשורת ככה מסמנים אותם, וכך נראה אולי, הוא כך מבין בזה, אבל נראה על פניו. אבל יזהרו בני עניים שמהם תצא תורה. לא בכדי, באר שבע נקראת באר, ובאר חפרו עשרים, אומרת התורה, באר, ישקו כל העדרים, כי מן הבאר הזה ישקו כל העדרים. אומרים מקובלים, מה זה ישקו כל העדרים? מתי שיבוא הבאר שזה התורה? עם כל העדרים, זה אומר כל עם ישראל ישקו מהתורה קצת, אחד בליבו, אחד ברצונו, אחד ברגשותיו, אחד במחשבותיו, ואז זה הדרך. אז כולם בעצם יבוא אותה באר שזה למעשה התורה, ותגדל ותגונן על ישראל. והתפעל הקדוש ברוך הוא שבאמת, צבי, ראשי תיבות, צדיק באמונתו יחיה. תודה לכם, הקדוש ברוך הוא, הצלחה והרווחה בכל מעשה ידיכם, שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, יש באמת, יהיה כאן מקום של צח אמיתי. צח זה צח צבי וחגית, מה נעשה כך יוצא, וכמובן, תקשורת זה יסוד של תו, אלוש זה א', בראשית ברא אלוקים את, העת בלי העת הזה, א' והתו, זה 22 אותיות, זה למעשה צבי תקשורת. תודה רבה, הצלחה. תודה רבה לרבנו. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר קדישנו, מצוותיו וציוונו, קבוע מזוזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. מזל טוב, סימן טוב. סימנתה ומזדתה וסימנתה ומזדתה וסימנתה ומזדתה. הנה רובי, יופי. אני לא רואה אותה. אני רואה את רובי, רגע. יאללה, תן מסוד הרגילה. תן שקר חיים וברכה והצלחה בראשי.